שלום, אני לישה סטרלינג עם קריקטר, והיום אנחנו מדברים על טוויטר בסדרה חדשה של כלים בסושיאל מדיה. טוויטר זה buzzword עכשיו פה בישראל. כל האנשים האליטס בסושיאל מדיה הם משתמשים בטוויטר. גם יש דבר חדש שמשתמש בטוויטר שננה 10 DevUnity עשו, שקוראים לו talker.co.il. אז נדבר קצת על זה, וגם בסוף נדבר על אידנטיקה, ואיך אתם יכולים להשתמש באידנטיקה וטוויטר באותו זמן, בלי לעשות שתי דברים. נתחיל עם טוויטר. אז אנחנו באתר של טוויטר, ואפשר לראות בדף הזה שאני logged in כמו קריקטר, ויש 63 אנשים שאנחנו following, זה אומר שאנחנו רואים מה שהם כותבים, ויש 51 אנשים followers שלנו, ויש לנו 87 updates, זה מה שאנחנו כותבים לעולם. יכולים לראות פה את כל messages שאנשים, הודעות שאנשים כתבו לנו באופן ציבורי. הם אמרו משהו at קריקטר, וזה היה בפיד ציבורי, the public feed. אז אנשים אחרים גם יכולים לראות מה שהם כתבו. אם אני מדברת רק באוזן של מישהו כמו חזי או יואב סגל, רק האיש הזה יכול לשמוע מה שאני אמרתי. בשביל לעשות direct message, כותבים ככה, D בשביל direct, והשם של מי שאתם רוצים לכתוב עליהם. עכשיו אני רוצה להגיד משהו ליעל ויה. Hi, thanks for being such a great producer. אני עושה update, רק יעל ויה ואני יודעים, כי זה בהודעות פרטיות שלה. יש עוד דבר מעניין, אפשר לעשות קשר למשהו שהרבה אנשים כותבים עליו, ואנחנו עושים את זה ככה. This is a tag, Twitter tagging. אז אני לא חושבת שיש שום דבר בעולם כמו ה-Twitter tagging tag, אבל אם היה, אנשים יכולים לראות את כל הטוויטר טאגס אחרים ככה. אז איפה אני רואה את הטאג הזה? אני רואה את זה עם ה-search. Twitter tagging. וככה אני יכולה לראות כל האנשים שאמרו ככה, Twitter tagging. search זה חשוב בגלל החברה יכולה לראות מה אנשים מדברים עליהם, ויכולים להפוך את השיחה שעליהם לשיחה שאיתכם. אני עשיתי את זה בפרינג, כשפרינג התחיל לעבוד בטוויטר, אני חיפשתי כל הפעמים שאנשים אמרו משהו פרינג, ואם היה משהו כמו בעיה שהיה עם הפלאפון, או בעיה שהיה להם עם הקשרים או משהו כזה, אני יכלתי להגיד להם, אתם יכולים לראות את התיקון לזה פה. הם לא האודיאנס שלכם, הם הלקוחות. יש קשר, יש relationship, זה מה שאתם רוצים. מה שעשו ב-talker.co.il זה לא משהו כל כך חדש, זה רק, כמו אני אמרתי, client לטוויטר, שזה משהו קצת מיוחד כי זה ישראל וזה בעברית, אבל היה אפשר לעשות כל כך הרבה יותר מזה. יש פלטפורם שקוראים לו לקוניקה, וזה open source. אתם יודעים שאנחנו אוהבים את הקוד פתוח. אידנטיקה זה כתוב באופן חופשי, בקוד פתוח. אפשר להשתמש ב-OpenID בשביל לעשות את החיבור לאידנטיקה. אפשר לעשות חיבורים בין שרתים שונים שמשתמשים בלקוניקה. אפשר
לקחת את הקוד של לקוניקה ולעשות שרת איפה אתם רוצים פה בישראל. אפשר לעשות מה שאתם רוצים עם הקוד שלו. בכמה שבועות אני אדבר יותר על זה, ואולי אחד מהם רוצים לעשות את הלקוניקה, האידנטיקה של ישראל פה בעברית הרבה יותר טוב ממה שיש לנו עכשיו עם רק טוויטר בעברית.